ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח כאן מירושלים בירתנו הנצחית והשלמה, איזה כיף, וגם עם הממשלה שלנו שעוד לא הספקנו להתאבל ולפקוט, המילה להתאבל אולי לא במקום, על אבי ניסנקורן וכבר בוגי יעלון עושה לנו את זה. איי בוגי, בוגי, איך נסתדר? איך נסתדר? למה עשית לנו? למה צללת? אתה והצוללות שלך, למה אתה צולל? למה? למה? איי בוגי, בוגי, תראה כל כך, באמת, אני עוד זוכר לך איך אתה תמכת כל כך בבנייה ביהודה ושומרון, איך זרקת את המשפחות האלה מהבית שקנו שם בחברון, מערבים את הבתים, איך זרקת אותם החוצה, בתי דריינוף אצלך, הכל היה אצלך הפוך. ואז כשכתבתי פעם שאתה לא בדיוק ליכוד, אמרו לי, מה אתה נורמלי? זה הכי ליכוד. ופתאום הבנו, אבל גם אתה הבנת, שביבי שמר עליך וברגע שהוא עזב אותך, צללת. צוללות, לא צריך חקירה בשביל זה, זה ברור. בוגי, אתה רק לפני כמה חודשים רקדת אוגה אוגה. אמרת שאתם מחליפים נתניהו, איפה נעלמת? אתה וניסנקורן, כולכם, נעלמתם, אשכנזי, וואו, בוא נה איזה שמות. האודי, מעניין אם הוא יחזיר או לא את האודי. עוד מעט נבדוק. איזה כיף, איזה כיף. טוב, ימינה תחיל, ימינה. עכשיו יגידו שאמרתי ימינה. אלי ציפורי, איזה כיף שאתה פה איתנו, אהלן. תודה. ערב טוב, בועז, כן? תשכיב, שניים שהערך האלקטורלי שלהם הוא אפס. אין ערך, אין ערך. אין אפס. עשו את הצעד הנכון ופרשו, רק לחשוב שניסנקורן היה לפני זמן קצר שר המשפטים והגן על ה... כן, מה זה הגן? הכנופיה הזאת, כנופיית שלטון. כנופיית הגרון. כן, ממש. המוחזקים, החזיקו אותו אולי בגרון. יכול להיות. טוב ששניהם הלכו הביתה. אני נראה לי שהם לא אחרונים. אבל אתה אומר, עשו את המעשה הנכון, אולי פעם ראשונה שעשו את המעשה הנכון. נכון. צריך לומר. נועם סלע, אלן. אלן, נראה. שומר על מסכה, תשמע, אני עם שני חיסונים, הוא עם שני חיסונים, אתה כבר עברת את זה. פה זה אולפן בטוח. לא רק פתוח, אלא גם בטוח. אולפן הפתוח והבטוח, וטוב מאוד שהוא חזר, אגב. כן. שמח ומרגש, ותמיד כיף להיות פה. תראה, אמר את זה הפרשן של ערוץ 12 הכי טוב. עוד פעם אתה מתחיל איתי עם הערוצים, אנחנו פה בערוץ 20. כן, כן. לא מעניינים אותי. אמר אמירה יפה, הוא אמר, אל תבכה רון, זה סופו של כל בלון. כן. שזה מהסיפור, מה שנקרא, מטאפורה מושלמת להצגה שנתן אותה רון חולדאי. אמר, אנחנו הישראלים, יש שני מנהיגים במדינת ישראל, ראש הממשלה נתניהו ואני רון חולדאי. היום במקרה האופטימלי של רון חולדאי, ודווקא אני מדבר עליו, הוא יהיה מספר 2 של מרב מיכאלי, האיש שמנהל היום את עיריית תל אביב יפו, כן, תראו לאן השמאל הישראלי הגיע. ניסנקורן לפני חודש היה יכול טיפה לקצץ בסמכויות שלו, טיפה להוריד פרופיל במשרד המשפטים, כשר המשפטים, והיום לא היינו בבחירות. היום הייתה לנו ממשלה יציבה, כי זה היה התנאי. אמר ניסנקורן, תמות נפשי עם פלישתים, נתן לגנץ את הסכין, כן, כמטאפורה, נתן לגנץ את הסכין בגב, הלך לחולדאי, בנה לו את הבלון, וגם נתן את הסכין בבלון. אבל גנץ לא הרגיש שנתן לו סכין, כולו שומע טוב באוזן. זה הכל שם, יש תירוצים להכל, כל הדברים האלה. ותשמעו, היום זה שנה, ובאמת, אני לא, באמת לא רוצה להעליב אף אחד וזה, אבל קופצים ברשת החברתית פייסבוק כל הזמן עכשיו סרטונים מהשנה שעברה, שאנשים העלו, על האמירות שלהם, בדיוק עברה שנה. כן. ואתה רשומע את הדברים שגנץ אומר, אתה לא מאמין, כאילו, תראה איפה הוא היום ואיפה זה, כל כך הרבה הלכו אחריו, אלי. כל כך הרבה אחרו, אחרי הבלון הזה, ונתניהו עשה לו ככה, פף אחד קטן. בוא נחזור למי ששיווק אותו. מי ששיווק אותו זה חבורה של אנשי תקשורת, שידעו שהוא לא ראוי, ולא מסוגל לכהן כראש ממשלה. והיו להם חומרים עליו כבר מזמן, ולא עשו שום דבר עם זה. עדיין יש חומרים עליו, והם יחביאו, והסתירו, והדחיקו, והריצו אותו. לראש הממשלה, הריצו ביודעין בן אדם שאיננו ראוי להנהיג מדינה, שיש תיבת פנדורה, כולנו יודעים אותה, ובכל זאת המשיכו להריץ את האיש הזה, ואתה יודע, אני זוכר את כל התיאורים, איש גבוה ויפה, לוי אשכול, הוא ראוי להנהיג, והוא יחליף, וכדומה. איפה אתם עכשיו, עכשיו כל האלה שלוהגים? לועגים לו. אותם אנשים שהריצו אותו, עכשיו לועגים לו. זו הצביעות הענקית. הם כל פעם ממליכים מלך חדש. פעם זה היה הוא, עכשיו זה גדעון סער, פעם זה עוד, אתה יודע, בנט. זה לא יעזר להם. לפיד. יאיר לפיד. זה לא יעזר. כל פעם יש מלך חדש שצריך להריץ אותו מול נתניהו בסיסמאות רקניות של רק לא ביבי. שאנחנו צריכים להחליף את ביבי, כי הוא כך ואחרת. ואתה יודע, לתקשורת נגמרה התחמושת עכשיו. היה לה את כתבי האישום,
בשלוש מערכות בחירות, שימוע, כתבי אישום. היא מנסה ללכת עכשיו על הקורונה, זה לא יצליח לה, לדעתי, אנחנו לקראת הסוף. ממש איך היא הלכה לקורונה עם בנט? פתאום זה לא בנט, כן. פתאום זה עכשיו, כל פעם זה משהו, זה לא יאמן. עוד שבוע, שבועיים, לפי כל המומחים הבריאותיים, אמורה להיות השפעה למבצע החיסונים האדיר, זה אנחנו בהפרש עצום. אנשים ואז לא שכל העולם יספור מתים, לצערנו, נכון. כבר זה, אנחנו פה כנראה זה יתאח לגמרי, וזה למגינת ליבם של כל החבורת רק לא ביבי, זה יקרה בדיוק, זה אמור לקרות בדיוק לפני הבחירות. ולא הוא תכנן את זה. לא, הוא רוצה. הוא תכנן את הקורונה. כל הזמן. הוא לא תכנן את הבחירות. הוא לא תכנן, כל הזמן אמרו שהוא רוצה, שנתניהו רוצה ביולי. לא, נתניהו רוצה למשוך עוד קצת. כן. הוא רצה בחירות, אבל לא עכשיו. גם רוצים שהוא עושה סגר בגלל שהוא לא רוצה. הוא רצה בקיץ, הוא רצה בחירות בקיץ. בשבוע הבא יש דרך אגב משפט. שסנגורי נתניהו ביקשו לקיים בו דיון מפורש על ביטול כתב אישום. אז הסנגורים שלו מבקשים דיון, וכל החבורה הזאת אומרת שהוא מתחמק ממשפט. יעל מזרחי כותבת, גנץ שואלת, גנץ התחיל את השיפוץ בדירה, 7 מיליון, לוקח זמן. תשמע, עוד דבר אסון שקרה היום, באמת, שההודעה הזאת קפצה על הסלולר, בכיתי. באמת, ציפי ליבני הודיע שלא תתמודד. תשמע, אני באמת לא יודע איך הפוליטיקה הישראלית התמודדה או תתמודד בלי ציפי ליבני. הרי אנחנו רגילים לראות אותה כל פעם מקפצת בין מפלגות, ועכשיו בעצם היא לא קפצה לעגלה, אבל באמת צריך להגיד, להסתכל על זה בצורה עניינית. כשאתה בוחן את זה, ניסנקון, בוגי יעלון, ציפי ליבני, כל הדמויות האלה שמאוד נוצצות במחנה המרכז שמאל, שמישהו בבקשה יעמוד מולי ויגיד אילו הישגים הם תרמו למדינת ישראל, לאזרחי ישראל. מה הערך המהותי שהם נתנו לאזרחי מדינת ישראל? תראה איזה בדיחות רצות ברשת, מה צחקנו בשנה הזאת של הקורונה. חוץ מהומור וחוץ מקפיצה ממפלגה למפלגה וניפוח של איזה בלון, לא, לא רק ניפוח בלון, ניפחו לנו, הוציאו לנו מהכיסים את הכסף. עם ממשלה מטורפת, עם הזיות, עם קשקושים, וראיתי את אותה בדיחה, ואני מזכיר לך, אלי, אני צייצתי על הנושא הזה, אנחנו יודעים על איזה כתב מדובר, אני לא אוהב להזכיר את זה, אתה קורא לו מדליף אנמן, משהו כזה. ליפמן. אבל ידיעת קשקוש הזאת של 200,000 שקל הבטחה, שעולה למדינה, על שרה נתניהו. ההבטחות האלה, אנחנו דרך אגב פנינו לקבל חופש מידע, לקבל את הסכומים שהמשטרה מוציאה. התחילו לזרוק לי כך, אז מיליונים. מיליונים על ההבטחות של בלפור. ועל ההפגנות של השמאל, מיליונים. מיליונים זה עולה למשלם המיסים. התגבור הזה. עשרות מיליונים. בוא, שורה תחתונה, שורה תחתונה. לא כולל הנזקים לעיריית ירושלים. הציבור הישראלי נפרד, לא בצער, כי אם בשמחה, מאנשים כמו ניסנקורן שבאו להרוס, באו לתקוע, ולא רק לליכוד או לממשלת הימין. הם פגעו במפלגה, ניסנקורן פגע במפלגה שלו עצמו. זה אנשים שיש להם אפס תרומה למדינת ישראל ולאזרחיה. היום זה יום שמח שאנחנו לא נראה אותם בכנסת הבאה. אגב, לא את בוגי, שבאמת במהלך השנים פשוט הלך והידרדר, צר לי, עם כל סיפור הצוללות והאובססיביות שלו סביב נתניהו והנקמנות שלו. הנקמנות, אין פה משהו אחר. הנקמנות שלו, הוא הלך והידרדר, אז היום שבוגי מחוץ למשחק, וניסנקורן מחוץ למשחק, ואשכנזי וציפי ליבני שלא תחזור למשחק, אגב, נראה לי שגם ליברמן מחוץ למשחק. זה יום שמח לפוליטיקה הישראלית. הוא לא באותו משחק כמו שהוא היה עד עכשיו. מי, גנץ? ליברמן. לאור התובנות שלו על החיסונים, מה זה, כן, תובנות. תקשיב, כל הציוצים ההזויים שלו, האיש מסית אנשים, לא להתחסן. הוא גם, אתה יודע, הוא מסית. זה מדהים. אז שים לב, שים לב, אלי, הוא מסית נגד החרדים, כל הזמן, הוא מדבר על ההפגנות שלהם, אבל זה אותו ליברמן שקרה לא להם לקיים הנחיות, הם מקשיבים לו. הוא ניתק לך לוחתין מגע עם המציאות האיש הזה. באמת, גם השנאה והנקמנות בנתניהו מעבירה אותו על דעתו. מה שעצור שיש לו 6-7 מנדטים בלוק שלא משתנה. נכון, זו הבעיה. יש לו עדיין השפעה מגית. בדיוק שאלו בתוכנית הקודמת פה, הוא אמר, אני לא מכיר אף אחד שמצביע לגנץ. אני גם אישית לא מכיר אף אחד שמצביע לגנץ. מי שחבריי מהשמאל לא מצביעים לגנץ. אני לא יודע מאיפה הוא מביא כל סקר את 5 מנדטים. יש לי הערכה שאם הוא ימשיך לרוץ עד הסוף, הוא לא יעבור, אבל לא משנה. אני אמת שהוא ייכנס עם 4 מנדטים. ליברמן, הוא לא יעבור. כן, כן. גם לדעתי אולי. שילמדו איך הם נראים. שילמדו. הם דופקים את המדינה עם ההזיות שלהם. תשמעו, לא יכול להיות, באמת, אתם באים ועובדים על עם שלם. לא יכול להיות. אתה יודע, בין כל הכבוד, לא משנה עכשיו שמאל ימין. תבואו עם אג'נדה. תבואו עם תפיסה. אתה יודע מה מרץ, יש להם את התפיסה שלהם הקבועה, לא זזים ממנה. גם לפיד, לפיד יש לו תפיסת זיגזג. כל יום משהו אחר, אבל הוא לא זז ממנה, הוא מזגזג כל הזמן, אנחנו יודעים.
לא, אבל ברצינות. אין למפלגה הזאת שהתפזרה, ולאנשים שלה, שום אג'נדה. כלום. כלום. אחד אומר ככה, השני אומר ככה. השלישי לא יודע כמה חודשים היה הדבר הזה, והרביעי לא יודע אם כן ריבונות או לא ריבונות. כן בקעת ירדן, אני מזכיר לכם את כל מה שעברנו איתם. וזו חתיכת הזיה, וזה לעבוד על הציבור. כי הציבור בא להצביע למה? הוא רוצה שיטפלו לו, כל אחד רוצה שיטפלו לו במשהו. נכים רוצים שיטפלו להם בזה, אז הם מתלוננים על זה. הוא כלום, לא מכרו כלום. אבל זה, רואים שהציבור לא קונה כבר את כל המזגזגים. אבל הוא קונה את זה, הוא קונה את זה. כל פעם בא איזה כוכב כזה חדש אלי והוא קונה את זה. אבל תראה את ההרדרות של שר, תראה גם אפילו אנשים ותיקים כמו בנט שנסוג מהשיא שלו. תראה את חולדאי, תראה את ניסנקורן. אנשים לא קונים את הבלופים האלה. אפילו, אתה יודע, את חולדאי שבאמת הוא במעמד של ראש עיריית, אני קורא לו ראש עיריית מדינת צפון תל אביב. ראש מדינת תל אביב. כן, ראש מדינת צפון תל אביב, ולא שווה דבר בקלפי. הוא ראה את עצמו בעיני רוחו, מחליף את נתניהו, הוא השווה את עצמו. אם הוא היה רואה את עצמו כמחליף באמת את נתניהו, והוא היה מאמין בזה, הוא היה עוזב את עיריית תל אביב. הוא לא האמין לעצמו. זה ברור. אתה יודע, הוא גם ממשיך לחיים במקביל, מנצל את המשאבים של עיריית תל אביב. זה לא מדברים. הבעיה שהחוק מאפשר את זה. חר בזה, אבל עזוב, זה... ואותו דבר שלי חברומץ' עשתה, לא? התמודדה על זה וחזרה. אבל בועז, היום שהציבור מסתכל על זה, הוא מבין שזה בדיחה. הרי חולדאי לפני שבועיים שלושה השיק את המפלגה שלו, חבר'ה, זה לא לפני שנה. לפני שבועיים שלושה השיק הוא וניסנקורן עם הזה. הוא מי זה בא, ראש הממשלה הבא של השמאל. הוא לא עובר את אחוז חסימה, חבר'ה, זה בדיחה. אתם יודעים מי שם לב לזה ראשון? שהוא לא עובר, שכולם עשו הוא לפני? תניה, הוא אפילו לא דיבר עליו. נתניהו לא מדבר על מישהו, זה לא משהו שמזיז לראש הממשלה. צריך לומר בדברים האלה, טוב, מדברים פה על התיקים ועל הכל, וכתב כאן מישהו, אני כבר אראה את השם, אני ברח לי קודם, אבל התמקדתי על זה, שמשהו כמו שמנדלבליט הוא היחידי שמוחזק ונשאר. כל האלה הולכים, אבל הוא נשאר. ואז באים שחקנים חדשים שמוחזקים איתו ביחד, לכאורה. זה נכון, לצערנו הרב, הוא האיש הכי חזק היום, לדעתי במדינה, אפילו יותר מנתניהו, הוא מחזיק בשתי עמדות בחירות, הן של היועץ המשפטי והן של התובע, והוא אחראי, הוא אחראי הישיר, בין אם זה שהוא נסחט, ובין זה שהוביל לזה כבר לא משנה, לשעוריות הגדולות, שאנחנו נחשפים עליהם מאז פתיחת תיקי משפט נתניהו. שעוריה אחרי שעוריה, רשלנות, השחרה. חפיפוקיות. בית המשפט כבר רוצה את המקור מול הזה. השחרה, מכוונת, מכוונת תפירת תיקים שנעשתה בצורה משועלת. שואל את עצמך, איך חבורה של עשרות פרקליטים ישבו על המדוכה בתיק חדשני ובתיק של ראש ממשלה ולא הקפידו על קוצו של יוד? להפך. חפיפו לגמרי, לא עשו את הדברים האלמנטריים. למה איך? אבל אתה יודע את התשובה. והתשובה היא שהם לתפור, באו לתפור, וחשבו שנתניהו... אבל גם כשתופרים צריך משהו. חשבו שנתניהו יסתלק מעצמו, כלומר, על הדעת. יעשה איזה עסקת טיעון ותעזבו אותי בשקט. עסקת טיעון, אבל נתניהו לא נשבר. הליכוד, הנה, גם בסקר של ערוץ 20, היום נע סביב 30-31 מנדטים, עוד לפני הסחף, לדעתי שיקרה, תמיד קורה, לקראת מועד הבחירות, זה רק מראה שהציבור לא מאמין למנדלבליט, פשוט ככה. כן. לא מאמין למנדלבליט. טוב, לא מאמין. מי מאמין? הוא בעצמו אומר שמה שהוא עושה זה כי הוא מוחזק, לא? במילים כאלה ואחרות. טוב, אנחנו חברים נצא להפסקונת קצרה, לא יודע כמה זמן יש לנו להפסקה, תגידי לי בקונטרול, כי בזמן הזה אולי עוד מישהו יתפטר מהבלון הזה. בואו נבדוק, אנחנו כבר נבדוק, נעדכן אתכם, מיד חוזרים. האולפן הפתוח, כאן בירושלים, חזרנו חברים יקרים, וכן, קובי ארוש הוא זה ששאל קודם את השאלה למנדלבליט, אני חייב, אומר, חובות אני מחזיר, ושירה כותבת לנו כאן, כן, שירה, שירה זה שם יפה, וכותבת איזו, שואלת, איזו אג'נדה יש ללפיד? זיגזג זוג, זג זיג זג זוג. זה אג'נדה טובה מאוד. ולצייץ את זה, נשים את זה באינסטגרם ובפייסבוק, ולממן את זה מכספי ציבור, זה ככה, עד היום הוא מממן פוסטים. מותר להם, כן? אבל אתה יודע, קורונה, אין כסף, לא כסף, כל הקשקשת הזאת ו... לעצמו המון המון כסף, יאיר לפיד. לא יאמן. שיווק שלו, ממש. אבל תשמע, אתה יודע מה, יש משהו אחד שלזכותו אפשר לומר, הבן אדם מחזיק מנדטים כל הזמן. כן, הבן אדם היום... על כלום, הוא יושב באופוזיציה, לא שווה כלום. לפיד מחזיק את האלטרנטיבה של כל המצביעים... של כל הממורמרים.
שלא רוצים... מוכזב המפלגות השמאל. נכון, וכל הרק לא ביבי מתנקז כרגע אליו. אבל תשמע, הוא היה חכם בקטע הזה שידע שלא להיכנס עם נתניהו, הוא ידע שזה יתפרק ויבואו אליו. הוא שמר לעצמו את הכוח של הרק לא ביבי. צריך לזכור גם כן שהוא אתרוג של התקשורת, אתה יודע, כולל... זה כל מישהו. כולל המשחק הכפול שלו בתיקי נתניהו, בתיק... יכול להיות שמנדלבליט והוא למדו יחד איך להשחיר? יכול להיות. הוא השחיר את הקטע של מוזס, את הפגישות, זה מה זה, כולם שם המשחירים. והתקשורת התעלמה לחלוטין מהעדות השקרית שלו. בעניין נתניהו, פשוט שקרית. הרי הוא הפך את נתניהו לאשם בכל הנושא הזה של מילצ'ן והחוק, עם חוק מילצ'ן. למעשה, הוא לא גלגל את מילצ'ן במדרגות של מילצ'ן, הוא פגש אותו בביתו הפרטי, אנחנו צריכים לזכור את זה. ועל זה כולם מתעלמים, זה מדהים. אני כבר לא מדבר על הפגישות, עשרות הפגישות שלו עם מוזס, והסיקור הרועד שהוא קיבל ממוסף ובידיעות, אני מדבר על העניין של חוק מילצ'ן, שהוא פגש את מילצ'ן, עם רואי החשבון, עם חביני רובין, בביתו הפרטי, בביתו הפרטי, ולא עשו לו כלום. אה, מאירה שואלת מי מממן את השלטים שבוגי אלון אלה. הספיקו כבר לתלות את הכל, נראה לי לא גמרו בכלל את השנייה. יש עוד שם, אגב, לא יודע אם הציבור זוכר, מי ומי במפלגה, מפלגת תלם, המפלגה של בוגי אלון, יש שם את השר שהיה דומיננטי מאוד בכחול לבן, יזהר שי. שגם עבדה מאוד גדולה. מה זה ראשי תיבות אלה הם יוצא לי עכשיו? תלכו מהר. תלכו מהר. טוב, מי יממן את השלטים? אני לא יודע מי יממן את השלטים. עם ישראל, מי יממן שלטים? זה כסף בסופו של דבר. הם יותירו הרבה חובות וזה יהיה מעניין. כן, כן, יהיה מאור. זו הנקודה המעניינת. בוא, אז אמירה אחת מאוד חשובה. אנחנו הרבה... ואז הם יהיו אלקין. הצטרפו למישהו. אני רוצה לראות מי יחסה את החובות של... גם חולדאי, שכבר הוציא, לדעתי, מיליארדים. מלא כסף, מלא כסף. אף אחד לא יחסה את החובות, צריך להיות רגועים. אני אומר, אנחנו פה עסוקים הרבה באמת בפירוקים. ביבי פירוקים, קראנו לו בפירות הקודמות, שיש במרכז שמאל, אבל צריך לזכור דבר אחד. המרכז, הימין, גוש הימין, עוד לא התאחד. יש פה שלוש מפלגות שכרגע עומדות על המדוכה, קריטי מאוד. הקולות האלה, אני אומר בצורה הכי משמעית, זה מתמטיקה מאוד פשוטה. אם לא יתאחדו, לא תהיה ממשלת ימין. צריך באמת לדבר על זה, כבר נדבר על זה. אני רק בנושא של בוגי, בוא נסגור את הפינה הזאת. אתם זוכרים שבוגי הלך בטעות להפגנה לא קשורה? כן, אתה זוכר? כן, של ה... אני רק מקווה בשבילו, הוא עכשיו לדעתי יהיה כמו אהוד ברק כזה, ילך לכל מיני אולפנים עכשיו. יש לו זמן עכשיו לקשקש, גם ככה היה לו זמן. רק שבטעות לא יבוא לפה. יתבלבל גם כן, במקום 12-13 שיבוא לפה, כי יהיה לו שמח. יקיר האולפנים עכשיו, בוגי יעלון הולך להיות יקיר האולפנים, אחרי שהוא היה יקיר התקשורת, בסדר, כל מי שיהיה נגד... אבל מה שהעלית פה את הנקודה הזאת, באמת, גם אלי נועם, מאוד מעניין את הנקודה הזאת, הנקודה שגם מעלים כאן הצופים שלנו, על הנושא הזה של הציונות הדתית. אם לא יהיה חיבור עם בן גביר... יש לך שלוש מפלגות היום על המדף, שזה סמוטריץ', חגית משה עם הבית היהודי, ובן גביר יחד עם נועם. החיבור שלוש חלקי מפלגות. בדיוק. החיבור הזה, החיבור הזה שווה בין 5-4 מנדטים. הקו, ה-even break, הקו שהופך את הממשלה הזאת לאולי ממשלה, ממשלת ימין, זה ה-55 מנדטים, כי זה בעצם נועל את הגוש השני, כי בנט ושר לא ישבו עם המשותפת, אז אין להם את ה... לא, בנט במצב כזה נכנס, מקבל תיקים בכירים והוא נכנס. אז החמישה מנדטים האלה, ההבדל בין 50, הרי החרדים והליכוד ביום טוב הם 50, באופטימום, או בין 45-50, וביחד עם סמוטריץ' וכל מי שאמרנו, זה 55. אם לא יהיה את החיבור הזה... כשאתם מנסים לנתח את סמוטריץ', מה יש לו בראש? אני מנסה להבין. סמוטריץ', דיברתי מקודם על זה, כרגע זה נופל על הממד הבין אישי. אנחנו יודעים מה היה בבחירות הקודמות וקודמות. אין שם אמון בין בן גביר לסמוטריץ', זה לא חדש. מה זה אמון? יש בין בנט לסמוטריץ' היה אמון שהוא היה איתו? מה זה אמון? הם היו ביחד? ובגלל זה הם לא רוצים. אגב, אני... הוא לא מקבל את משהו ביקש. אני רגע מסביר למה, אבל ברור שצריך ביומיים שנשארו להתעלות מעל הסוגיה הבין אישית, ולבוא ולהגיד, חבר'ה, הרשימה המשותפת, כן, להבדיל מהמחנה השני, הן מפלגות שלא קשורות אידיאולוגית אחת לשנייה, ורצות ביחד, כי מבינות שאסור לזרוק קולות לפח. אותו דבר סמוטריץ', בן גביר, חגית משה, צריכים לבוא ולהגיד, אנחנו 5 מנדטים ביחד לבד, אנחנו מתפרקים. אין ממשלת ימין בלעדיהם, צריך להבין את זה עכשיו, ראש הממשלה יודע את זה. לא סורים, הוא בוחש, לא בוחש. על הכיסא שלהם, למשל חגית משה יכולה להצטרף לבנט רק, או כל מיני קומבינות, הם יכולים, יש להם עוד זמן לעשות קומבינות עוד... אני חושב שהכל תלוי הפעם בצלאל סמוטריץ'. הוא בחור, הוא פוליטיקאי, לדעתי רציונלי, אני מעריך אותו מאוד, אבל במקרה הזה הוא צריך להבין, במיוחד על רקע האג'נדה המשפטית המאוד נכונה שלו, הוא חייב להבין. ששמים את האגו בצד, כי אחרת הוא מסכן את שלטון הימין.
הוא צריך להבין את זה. היא חברה שלו לבן גביר, למרות שהוא לא מסמפת אותו, לא מחבב אותו, אין כימיה, זה לא משנה כרגע. המטרה היא הרבה יותר חשובה, ואני חושב שהוא מבין את זה, שהתגבר ביומיים האלה על הסלידה, על החוסר אמון שלו עם בן גביר, שזה הדדי, שילכו ביחד. ככה יש סיכוי ענק לממשלת הימין, ולממש את התפיסה שלו בענייני המשפט. אי אפשר לחזור על אותה טעות פעם אחר פעם. אי אפשר, אי אפשר. לוי כותבת כאן, סמוטריץ' לא הולך על זה לצערנו, והוא לא יעבור, ואני מסכים איתה, אין פה... גם, אתה יודע מה, גם אם בסופו של דבר כן יעבור, אני לא מאמין, אבל... לבד הוא לא יעבור. למה לסכן? לבד הוא לא עובר, בועז. למה לסכן? עכשיו זה לא... הרי אתה כל הזמן אומר שצריך, אנחנו צריכים ללחם על זה וצריכים ללחם על זה. אתה לא יכול לבוא למלחמה בלי כלים, אתה לא תיכנס. ברור, אתה פשוט לא תהיה בפנים. עיריית ראש העין, תגיד לי, ציפורי, שסגרה את התיק הזה נגד ליאת בן ארי, וגם מסתירה חומרי חקירה, זה נהיה... אתה יודע, זה מדהים. קודם כל, היא כבר כמה חודשים, גם אני פניתי במהלך חודשים, במהלך חודשים האלה היא לא הגיבה. עד שהיא נאלצה להגיב במין הודעה מוזרה, החזיר את המצב לקדמותו, כמו במקרים דומים אחרים. ניחה, זה לא נכון, אני קיבלתי לא מעט טלפונים של אנשים, על פחות, הדברים פחות חמורים. אנחנו יודעים, יש לנו גם פרוטוקולים. נכון, והדברים החמורים גם שהיא עשתה בחשיפה שלך במושב חירות, הרבה יותר גרועים מהדברים האלה, גם שם היא... ועבירה עד לרגע זה נמשכת, היא לא יכולה להחזיר לקדמותו. אבל חנוך עוז, חבר המועצה, שהתלונן בעניין שלה, ביקש את חומרי החקירה ואת ההודעה המסודרת, עונה לו. היום? כן, עורכת הדין אפרת הדר, למעשה היא זרוע של מנדלבליט, זרוע של המערכת המשפטית. קבוצת גרון. כן. שהיא לא מוכנה למסור לו. למה? כי לפי איזה הנחיה של פרקליט מדינה, אין לו זיקה והוא לא מתלונן. וערר וחרטל וכל ה... מהניסוחים הפתלתם. אז אני מבין שהיא בדקה היטב יחד עם מישהו בפרקליטות המדינה. זה הזמן שלקח לענות תשובה. נעשה בדיקות שנמצא לנו את כל היציאות לצאת החוצה מהסיפור הזה. ממש. לאף אזרח בעולם לא יעשו דבר כזה. ממה אתם מפחדים? תנו את חומרי החקירה, תהיו שקופים, אתם שלטון החוק, אתם אמורים להיות שקופים. יש פה פרקליטת מדינה שעודתה שהיא עשתה עבירות. לדעתי הוא יקבל את חומרי החקירה בסופו של דבר. בסופו של דבר הוא יבוא ויערער, אבל תודה, שוב, יערער לפרקליט המחוז, מי זה פרקליט המחוז? כפוף של מנדלבליט, זה אנחנו מכנסים לאותו מעגל. כולם כפופים למנדלבליט. כל מערכת המשפט כפופה למנדלבליט. בניגוד עניינים מדהים. נכון. אז אסון, למה אנחנו יכולים... שים שלט על הבית שלך במושב נחלים, תכתוב בן ערב, תעשה מה אתה רוצה. מה אכפת לך? רעיון לא רע, תראה, מערכת המשפט... כולה לא תהיה פרקליט המדינה. מערכת המשפט, האמת שלא היה לי שאיפות כאלה. מערכת המשפט יודעת תמיד להצביע על ניגוד עניינים, חוץ מלהצביע על ניגוד עניינים של עצמה. אותו כנל במקרה הזה של ראש העין, אותו כנל במקרה... היא יודעת, היא לא רוצה. בדיוק. לא תעשה את זה, היא יודעת הכל. כשזה נוגע אליה, זה נוגע לתוך המערכת, כולם שם מצופפים שורות, אף אחד לא יבוא ויגיד, חבר'ה, אנחנו כולנו נגועים בדבר, כי זה מפרקליטות המדינה, הבחורה הזאת, אז אנחנו לא מתערבים בזה, ניתן את זה לאיזה גורם חרצוני שיצא... פה אנחנו, החתול שומר על השמנת בעניין הזה, לא נראה לי שתצא בשורה מהסיפור הזה. טוב, וגדי... לא צריך לוותר, תודה. לא, ממש לא לוותר. אם זה מיש, לא צריך לוותר. ממש לא לוותר. כי אני מזהה איזשהו עיבוד השתונות של ליאת בן ארי במהלך המשפט, תודה, היה לה תגובה אחת אלימה מאוד נגד נתניהו, הוא מתנהג בצורה פטלטלה, הוא מתחמק בכוונה, וצריך לעצר להתנהלות שלו. היא מוציאה עכשיו את כל המלל שהיא לא הוציאה בשימוע שאתה צריכה להיות. סליחה, ביקשו ממך לתקן כתב אישום, ביקשו ממך למשור אישורים, עכשיו אומרים לך... דרשו ממך. כן, דרשו ממך, כן. את צריכה להגיש לבית המשפט את האישורים המושחרים, וגם את האישורים הלא מושחרים כדי שיתחיל להשוות. את מדברת על התנהגות מכוונת? עד לאן, אתה יודע, עד לאן הצביעות והמוסר הכפול של אנשים? ברוך כותב, מה השקיפות, מנדלבליט לא מעוניין לפנות את אוהל המחאה, כמה שקוף שכולם נגד הימין, שזה גם עוד נקודה מהיום. אתה יודע, אבל סמוטריץ' צריך להבין, אם יש סיכוי להפסיק את הפרסה הזאת ולהדיח את מנדלבליט, זה רק אם הוא יחבור לבן גביר. אז הנה, כותב כאן רפאל פליסטייב, אם הם לא מתחברים, אני לא מצביע לסמוטריץ'. תסתכל על זה, סמוטריץ', תקרא תגובות כאן ב... ערוץ 20-04-04, וגדי בדיחי כותב, עונה לאופרה בן שטרית, אם סמוטריץ' חובר לבנט, הוא עושה את טעות חייו. עד כאן חברים, טיקי טקה. קצר ולעניין. ברצלונה מסי, ראיתם איזה חוזה? לא, מה אנחנו, אתה יודע, כסף קטן. קצר ולעניין. נועם סלע, תודה רבה. תודה רבה. סו בזהירות, תודה רבה גם לך. תודה לך. אלי ציפורי, תודה גם לכם, הצופים העיקריים שלנו. אנחנו נהיה כאן כמובן עם אולפן הפתוח גם מחר. אני אהיה כאן גם מחר בבוקר, תוכנית הבוקר. תמשיכו לצפות בנו, תעקבו, יש עוד סיכום חדשות, יש דנרל.
כל כך הרבה מה לראות. המשך צפייה מהנה, ביי ביי.